הרבי כותב ביום יום, היזהרה שהאדמו"ר הצמח צדק, האדמו"ר הרש"ב, תיקן בתורה אור, בספר תורה אור, ומאמר למען תהיה, שם כתוב שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם את הרצונות שלו, להיות שהרצונות והגית בו יומם ולילה. מה זה והגית בו יומם ולילה? אז הרבי מביא שם את הפסוק, ולא ישבתו יומם מלראות. אז אדמו"ר הרש"ב מתקן את זה ואומר, צריך להיות כתוב, לא ישבתו יומם ולילה מלרצות, לא מלראות אלא מלרצות. אני מדבר פה על הרצון של אדם ולא רק על הראייה של אדם. זה דבר ראשון. דבר שני, הרבי כותב, היות שביות שבט, אנחנו יודעים איך ביות שבט, ביות שבט זה יום ההילולה של האדמו"ר הקודם, אבל גם לפני כן יות שבט כבר הציינו אותו כיום מיוחד. למה? כי האמא של הסבתא של אדמו"ר הריי"צ, אז אני מספר סיפור בקשר אליה. כשהייתה בת 18 שנה, בשנת תרי"א, היא הייתה חולה, והרופא ציווה עליה שישר שקמה בבוקר היא חייבת לאכול. אבל היא לא רצה, כי יש הלכה שאומרת שאסור לאכול לפני התפילה, אז הייתה קמה, מתפללת, ואחרי זה אוכלת. היא לא רצה לאכול לפני התפילה. הייתה קמה מתפללת, ואחרי התפילה הייתה אוכלת את הפת שחרית. כשנודע הדבר לצמח צדק, אז אמר לה, יהודי צריך להיות בריא, בעל כוח. ועל זה יש את המצווה וחי בהם. שהפירוש וחי בהם, שהוא חייב להחדיר את החיות במצוות. כדי שיוכל להכניס את החיות במצוות, הוא צריך להיות בעל כוח. אז הוא סיים, את לא צריכה להיות ללא אכילה. הרופא אמר שאת חייבת לאכול. אז עדיף לאכול על מנת להתפלל, מאשר להתפלל על מנת לאכול. בירך אותה באריכות ימים ושנים. זה מה שהרבי כותב היום, והיום יום. בספר המצוות, אנחנו לומדים היום את המצווה הרייש חף. זה הציווי שהצווינו שבן אדם בקן נפש בשגגה, צריך להגלות אותו לעיר מקלט, מי שהורג בן אדם בשוגג. כתוב מכה. מכה זה כוונה להרוג. מכה, היא אדם בשגגה. מכה או מכה? אז הוא צריך, אם הוא הרג בן אדם בשוגג, הוא צריך ללכת לעיר מקלט. וזה, כתוב בתורה, וישב שם עד מות הכהן הגדול. אבל גם אפשר להרוג בן אדם בדיבור. עכשיו דדנו זה עוד מעט. ולשון הספרי כתוב, וישב שם, אינו יוצא משם לעולם, שנאמר שם, שם תהיה דירתו, שם תהיה מיטתו, שם תהיה קבורתו. וכל הדינים האלה של הורג אדם בשוגג, נתבררו במסכת מכות. גם לומדים את המצווה, שאסור, המצווה הרי סדיק ה', שאסור, שהוזרנו שאסור לקחת כופר מרוצח בשוגג כדי לפגוע מכל. אם הוא בא לשופט להתשחרר אותי מללכת לעיר מקלט, קח מיליון דולר, אסור, אלא יגלה בהכר. זה מה שכתוב בתורה, ולא תיקחו כופר לנוס אל עיר מקלט, עיר מקלטו. ודינים של מצווה הזו גם כן מבוארים במסכת מכות וגם במסכת כתובות. ועוד מצווה שלומדים היום, המצווה הרי צדיק ב', שהתורה הזהירה אותנו שאסור להרוג חוטא, אם אדם מגיע לו, אפילו אם אדם מגיע לו עונש מוות, זה צריך לעבור דרך בית משפט, זה לא אני מחליט, אני רוצה להרוג אותו עכשיו, מגיע לו, אני עובד. אז הרע שהוא זרם מלהרוג את החוטא בשעה שנראה שכבר עשה את העבירה. אם הוא, לפני שהוא עשה את העבירה, אפשר למנוע ממנו את זה, אבל אחרי שהוא עשה את העבירה, תחכה עכשיו לבית משפט.
חייב על קודם שיבוא לבית דין, אלא הנביא הוא לבית דין, ונביא עליו עדים. אנחנו עם העדים, אנחנו אחרי, על פי שני עדים. אם אני נוקם דם? נוקם דם זה משהו אחר, זה המצווה של, זה לא בדם רגיל, אבל בדם רגיל צריך, וכמו שכתוב בתורה, לא יומת המת עד עומדו לפני העדה למשפט. יכול, ירגעו מי שרגע יושם מן האף, תמוד לומר לו, ימות הרוצח עד עומדו. ואפילו בית דין גדול שראו הורג, אפילו רב גדול שלפי הדין הוא ידע, זה הדין. אז הוא לא יכול להוציא אותו להורג עד שלא יבוא לבית דין. עד שיעמוד לדין, תמוד לומר לו, ימות הרוצח עד עומדו לפני העדה. זה מה שלומדים היום בספר המצוות. בתפילה, אנחנו בתפילה לדוד, עדיין בהקדמה לשיר של יום, בתפילה לדוד, אחרי שהסברנו אתמול מה זה עודך, שכוונה היא עמיתך, עמיתתך, זאת אומרת, עמיתך, לא מה זה עמיתך, אמרנו שזה יושיע לבין עמיתך, בין שהוא, עמיתך זה עניין של אמת, עשה עמי אות לטובה, זה ההמשך, עשה עמי אות לטובה, ויראו שונאי ויבשו, כי אתה אדוני עזרתני וניחמתני. מה זה? מה הכוונה פה? אנחנו לקדוש ברוך הוא, שיות שאני מבין, שאתה עוזר לי, כמו שדיברנו קודם, ואני רואה שאתה עושה את הכל בשבילי, תעשה עמי אות לטובה, תעשה איתי סימן מיוחד שזה השפיע עליי, כל מה שראיתי. שגם הסביבה שלי, ויראו שונאי ויבשו, התביישו מזה שהם חושבים שהם עושים את זה, זה עושה את זה. כי אתה השם עזרתם ונחמתני, כל זה מהקדוש ברוך אתה עזרתם ונחמתני. תהיה לנו יום טוב. אמן. אמן. כבוד הרב, אולי עיר אחרת. רגע, אנחנו לא סיימנו. היום זה י' שבט, הרבי ביקש ללמוד שני פרקים מאמר בתי לגני, אני לא הולך למול אותם עכשיו, אבל לפחות אני אתן את התוכן שלהם. בפרק השלישי של המאמר, הרבי מסביר, היות שהוא הסביר קודם, שהמטרה של האדם זה לבנות פסול למקדש ושכנתי בתוכם, והוא צריך, ומה עושים בבית המקדש? קורבנות, כמו שכתוב, והקורבן הוא בעצם, כמו שאמר, זה לא שאני צריך לקחת בהמה כבש לשים עליה, בעצם כתוב בתורה, אדם כי יקריב מכם קורבן, הקורבן צריך להיות בעצם מהאדם, אז גם היום אדם צריך להקריב את עצמו לקדוש ברוך הוא, איך הוא מקריב את עצמו לקדוש ברוך הוא? זה בעצם מה הוא צריך לעשות, הוא צריך לקחת את מה שהקדוש ברוך הוא הכניס בו, אפשרות של שטות, שטות זה או שיכול לעשות, יכול לעשות שטויות, או שני סוגי שטויות יש, יש שטות שמתחת לשכל, השכל זה הקו האדום, זה מה שמגביל אותם. עכשיו אתה יכול, מתחת לשכל זה שטויות של קליפה מה שנקרא, ויש שטות שמעל השכל שזה אמונה, שזה שאתה עושה את זה למרות שאתה חושב אחרת, אתה מכיר את עצמך, אתה לא נותן למחשבה שלך או את ההבנה שלך להחליט לך מה לעשות, אלא אתה עושה מה שצריך לעשות, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לך לעשות. זה בעצם, אז הוא מסביר שזה זה, זה המטרה של לבנות את המשכן, מה המטרה של, וגם היום שאין לנו משכן, ועשוי למקדש ושכנתי בתוכם, שציטטנו כבר קודם, בתוכו לא נאמר, אלא בתוכם, בתוך כל יהודי, אז זה מה שהוא צריך לעשות, הוא צריך יהודי, כל יהודי צריך להכניס לעצמו להנהגה שלו, להביא אותו לדרכה כזו, שהוא עושה דברים לא בלי שכל, לא עם ראש קטן, עם שכל, אבל לא נותן לשכל להיות הקובע. שיהיה האמונה תקווה, נגיד, אפילו אם אני לא מבין, בא מהקדוש ברוך הוא, אני בטוח שזה דבר טוב, אני אעשה את זה. וזה בעצם, יש פה עריכות בקטע הזה, זה הקטע של הפרק השלישי, בעיקר, אבל חלק גדול ממנו. ולפה הבעיה מתחילה, הבעיה מתחילה, למה יש לי את הבעיה הזו? כי יש לי נפש אלוקית ונפש בעמית.
הנפש הבעמית שלי, האגואיסטים שלי, לא רוצה לעשות את זה בלי להבין. אני רוצה להבין, אני רוצה זה היצר של נפש הבעמית. אז אם אני יודע שיש לי את הנפש האלוקית, והנפש האלוקית שלי אומרת, מקושרת לקדוש ברוך הוא, מקחות, כמו שכתוב, כי יעקב חבן לחלתו, בספר דברים, בפרשת זאת הברכה, כתוב שעם ישראל קשורים לקדוש ברוך הוא כמו חבל. ואדמו"ר הזקן בתניא כבר מסביר את זה, שמה המשל של החבל? כמו שחבל הוא עשוי מנימים, מכמה חוטים ביחד, עד שעושים את החבל. אז עם ישראל, הנשמה האלוקית, קשורה לקדוש ברוך הוא כמו חבל, שיש בה תרייג חוטים קטנים. וכשבאדם עושה עבירה, אז אחד החוטים נחתך. אבל עדיין נשאר החבל, החבל לכן נשאר מחובר. אז עם ישראל בעצם כל הזמן חוברים לקדוש ברוך הוא. אולי נחתך חוט אחד, שני, שלישי, אפילו, אבל הוא עדיין קשור לקדוש ברוך הוא. אז חייב אדם להגיד לעצמו, היות שהקדוש ברוך הוא השאיר אותי בעולם, אז יש לו מטרה, הוא שלח אותי לכאן למטרה. כל אדם שחי בעולם צריך לדעת שהוא נברא בשביל מטרה, אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני, כמו שדיברנו. אז המחשבה הזו מביאה אותנו למצב שאתה מבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני, שאני אעבוד אותו מעל השכל, לא עם השכל, לא עם השכל, כי השכל שלי זה בא בדרך כלל מייצר, האם אני עובד את הקדוש ברוך הוא, וגם רוצה להבין, זה מאחור בסדר, כי הקדוש ברוך הוא, למה הוא רוצה, יכל לצוות את כל המצוות שלי, לא יהיה להם שכל, למה הוא נותן לנו שכל, עם מצוות מאוד שאנחנו יכולים להבין, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שגם השכל שלנו יעבוד אותו, שנזכבת להגיע לזה, שלנו יום טוב, אמן, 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 אמן.